אם את אימא לתינוק עד גיל שנה, חשוב שתצפי בסרטון הזה, כי הוא יכול להציל את חיי התינוק שלך. בתור פרמדיקית אני מודעת לכמות הסכנות שתינוק חשוף אליהן, ובתור אימא אני משתגעת שאימהות חושבות שלי זה לא יכול לקרות. אנחנו נעשה הכל כדי לטפל בבייבי שלנו, גם אם זה אומר לעצור את החיים שלנו, גם אם זה דורש מאיתנו להזניח את הבית, לא להתקלח בשעות נורמליות, בקושי להצליח להכין לעצמנו אוכל מזין, כי התינוק כל הזמן על הידיים. הנתון המפתיע הוא שבישראל יש בין 40 ל-60 מקרי מוות בעריסה בשנה, ועדיין אימהות בוחרות לשים בסוף סדר העדיפויות שלהן קורס החייאת תינוקות, כי הן חושבות שלי זה לא יקרה. אבל האמת, החיים של התינוק שלך תלויים אך ורק בך, ובמצבי חירום הוא סומך עלייך שאת תדעי בדיוק מה לעשות. לקוות שלי זה לא יקרה או להתכחש למצב יוביל רק לתוצאה אחת של חוסר תפקוד בזמן אמת, ואת יכולה למנוע את זה. אני מכירה את הנושא מקרוב, ויש לי חזון שכל אמא בישראל תדע לטפל בתינוק שלה בזמן חירום, ואפילו תלמד איך לנסות למנוע את זה מלכתחילה. לכן יצרתי את Save Me, קורס להחייאת תינוקות שיגרום לך לביטחון עצמי בגידול הבייבי שלך, להשתחרר מהפחד, לדעת מה לעשות במצבי חירום, וייתן לך את הכלים, המעשיים, הידע והתרגול להתמודד עם מצבי קיצון בזמן אמת. מבלי לצאת מהבית, עם פידבק אישי ותמיכה אישית ממני בוואטסאפ. אז אל תגידי לי זה לא יקרה, בואי נלמד ביחד איך למנוע מזה לקרות. לפרטים נוספים, לחצי פה על הכפתור או שתמשיכי לגלול בהמשך הדף.